אישה צריכה בשמחת הלב וברצון הלב להדליקה בוצינה דשבת, להדליק את נרות השבת. דרך אגב, על פי הסוד, הבעל צריך להכין לאישה את הנרות. אם לאישה אין בעל, אז הבן מכין לה את הנרות. כי ההכנת הנרות היא בדוחה, היא בזכר. קר, להשתדל להכין את זה מוקדם, להכין את הנרות יפה, שהאישה תגיע מוקדם להדליק את הנרות, מינימום 20 דקות לפני השקיעה. במנהג ירושלים זה 40 דקות לפני שקיעת החמה. אומר הזוהר, זה דבר גדול לה, דבר כבוד לה. וזכור רב לגרמה, זכור גדולה לעצמה, לאישה שמדליקה נרות שבת, למזכה לבנין קדישין. כלומר, הדלקת הנרות שאישה מדליקה, על שלושה דברים, נשים מתות בשעת לידתן, שאינן זהירות בה, נידה. מה הכוונה נידה? מה הכוונה? היא לא שומרת נידה? ברור שלא, אין הכוונה לנידה. ברור שבעם ישראל לא היו חשודים על הנידה. אלא לא הייתה מקפידה על כל ההלכות של הדקדוקים של הלכות נידה. המעבר, להעביר מיד ליד, לחכות, להמתין, השבעה ימים, הספירה, בדיקות, בטח. למזכה לבנין קדישין, יוכל לזכה עוד לבנים קדושים, כל השמירה של הבנים, כל השמירה של הבנים במשך השבוע, היא תלויה בהדלקת נרות שהאישה מדליקה נרות בערב שבת, שהיא יושבת מול הנרות, מתבודדת, מתפללת. כתוב גם בכף החיים, מורידה דמעות על ילדיה. דיהון בוצינה דאלמה באורייתא ודחלתא, וסגון שלמה בארה, זה יגרום שלום בעולם, ואבית לבעלה אוכה דחיין, בגין כך באה להזדהה רבה.